הפעמון, וכך רגלך לא על הסף. למה קודר היום כל כך, כאילו זו הרודח, כאילו כל אורו לקח. בואי ותשובי נא, הדירה שוב מוכנה, לא כדאי להיות לבד. תתקשרי בטלפון, צלצלי בפעמון, שנינו זה תמיד אני ואת. למה מכתב ממך לא בא? ריקה תיבת המכתבים. למה אפל הליל כל כך, כאילו אור כוכב דק, כאילו כוכביו לקחת. בואי ותשובי נא, הדירה שוב מוכנה, לא כדאי להיות לבד. תתקשרי בטלפון, צלצלי בפעמון, שנינו זה תמיד אני